האבא ישוב בחורסה, כמו ביצירות רבות אחרות, האב יושב באלכסון, מבטו מושפל, הוא כפוף ושקוע בעצמו. בישראל ישנם אלפי אנשים הזקוקים לסיוע רגשי, אך לא יודעים למי לפנות. אם אתם מכירים מישהו שזקוק לעזרה, אנא עזרו לו לקבל סיוע. חייגו למוקד ערן, עזרה ראשונה נפשית, במספר 1201 מכל טלפון, בדיוק כפי שהיקשתם כעת.